גרגוב, אלנוביץ' לשלוש, בום. 11-1 בזכותה של ציבונה, ומכבי לא מצליחה לייצר בשלוש וחצי הדקות הראשונות של המשחק. משחק התקפה של מכבי יוצאת למתפרצת הראשונה שלה במשחק. נדב אינפלד, יופי, ג'אמצ'י. כן, השחקנים המהירים של מכבי ביטאו את המתפרצת עכשיו. שלושת הנמוכים שצ'מברס וצ'ורצ'יס נשארו באחור. יש שם שמירה אדוקה, חזקה מאוד על תום צ'מברס. יופי, תומר שטיינאוור. יש לו הערב הרבה מה להוכיח לבחור הגבוה הזה. ואולי זה ערב שלו. שתיים ראשונות שלו, 20-13, 7 הפרש לזכותה של ציבונה. ואני רואה את המאמן הקרואטי, את יסמין רפשה, מכין לחילופים, אלנוביץ'. כדור חוזר של קטש. בוא נראה את שטיינאוור מסיים את פרצת. יופי, בבו. שטיינאוור באסיסט להוצא מן הכלל יפה לדורון ג'אמצ'י. אתה זוכר את תאוריית המשחק? זה מן הכלל. מתפרצת השנייה של מכבי שדורון ג'אמצ'י מצליח לסיים ו-20-15 ומכבי הצליחה לעצור את התקופה האדירה של ציבונה גבי וכמעט איבדו את הכדור ריק שטיינלובר רחוק מאוד מהסל עכשיו זה לא מה שאתה רוצה לראות, הפעם זה הצליח, אבל זה לא מה שאתה רוצה לתכנן, זאת לא שיטת משחק, וצריכים לחזור למשחק הרבה יותר מתוכנן, הרבה יותר מסודר. כן, אבל אולי הוא התעקש יותר מדי. כן, היה צריך להוציא את הכדור ולתת לתומר. כן. ולארגן התקפה, הוא נכנס שם למבוך של שלושה שחקני הגנה. מספר 11 הוא מרצ'ליץ', עכשיו גרגור, שוב ענת הכדור הזאת של הקבוצה היוגוסלבית, של הקבוצה הקרואטית. כן. טוב, שר החוץ נמצא כאן, אני מקווה שהוא לא יסתבך עם זה, כי זה יכול להביא לתפריט. אנחנו אולי לא נשמעים אצלם, אז אין לנו בעיה. כן, מכבי... כדי לסגור את הפער בשתי הדקות שנותרו. כן, הוא חוסך את נדף באופן מובהק, ברור. בגלל שלוש העבירות, הוא רוצה לשמור אותו למחצית השנייה, צ'ורצ'יץ'. כנראה שלא יכול לחזור לשחק, אחרת אני מניח שהוא היה על המגרש. 38-28, שוב 10 הפרש לציבונה. ומכבי עד הייתה ב-28, זה כבר 10-0 עכשיו, הנה 11-0 לציבונה במהלכים האחרונים, כשמכבי הייתה עם אפשרות לעלות ליתרון בשתי התקפות שלה ולא עשתה את זה. כן, ליתרון הוכיח את עצמו שוב כרכז. שני הגבוהים של מכבי לא מספיק תוקפנים באזור הצבע, והתוצאה, התקפה חסרה כל שיטה, מתרחקת מהסל והכדורים נאבדים יותר מדי בקלות. עכשיו רפשה מבקש פסק זמן, בוא נראה את ברד ליף. איזה יופי הם שומרים. שטיינאוור. נקודת האור של מכבי במשחק הזה. תומר שטיינאוור, עם 8 נקודות, מוביל את רשימת הקלעים של מכבי. שוב, שלום לכם מן ההיכל. 43-36, שני סלים של מכבי מהירים מאוד בתחילת המחצית השנייה. ג'אמצ'י ראיתם, מוטי דניאל קצת יותר מוקדם, הנה איבוד כדור של ציבונה. מכבי ב-50 שניות סגרה ל-7 הפרש. יפה למוטי דניאל, אוי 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 אוי, כמה חבל, כמה חבל. כמה חבל. מוטי דניאל מאבד את הכדור, מרצ'ליץ' מן העבר השני, שוב 9 הפרש לזכותה של ציבונה. מכבי מקבל, קהל צועק כאן, טום צ'יימברס, ויש נחת בפעם הראשונה משחקן הרכש הגדול הזה שהגיע מן ה-NBA. עד עכשיו הוא אחת משתיים מן הקו, אחת משלוש, סליחה, מן הקו. הנה השוויון, שוויון 49, ואחרי הרבה הרבה זמן מתחילת המשחק, מכבי מצליחה לחזור למצב של שוויון. לא, נזרקה איומה, כדור של מכבי תל אביב, קטש, האיש שהכפיעו מספר 12, זוריץ'. בואו נראה עכשיו את ברד ליף. יש, ברד ליף, נכנס עם כוח, הולך פנימה, עושה 2, 52-49, לזכותה של מכבי תל אביב. ברד ליף עם 6 נקודות במשחק הזה, אלנוביץ'. מכבי צריכה להמשיך, הוא חוזר בהתקפה, על זה צריך לנסות ולהתגבר במהירות. 8 דקות 25 לסיום המשחק הזה. והנקודות הן של אליהוג'יץ'. אליהוג'יץ' עם 11 נקודות, כמו מרזיץ'. 56-52, ברד ליף. הייתה הנדירה של הבחור הזה, בואו נראה ג'אמצ'י. קצת מהר מדי, אבל הוא עושה 3 בעניין הזה. אתה יכול להגיד עד מחר מהר מדי, כשזה נכנס, זה נכנס. 61-59, דורון ג'אמצ'י מגיע ל-14 במהלך הזה.
פנימה לצ'יימברס. יופי, הנעת הכדור טובה עכשיו של מכבי. בוא נראה את מוטי דניאל. יש נקודות לברדלי. הנעת כדור, תתנית הסוד להצלחה. 72-67, אלנוביץ'. אוף, זה רע. שלוש. כן, זה רע. הכדור הזה הולך פנימה. איזה סל. מול אמרוביץ'. חופשי לחלוטין לצערי. כן, אבל... וואו, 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 מרזיץ', האיש פגע בול אדיר ל-73-73, דקה 35 לסיום המשחק הזה. איזה שלשה של מרזיץ', מרזיץ' יקבל, צריך להיזהר מצעדים, והכדור יהיה של הקרואטים. דקה 12 לסיום המשחק, אלנוביץ'. כן, מכינים את עודד קאטה שיחזור ויעשה סדר בהתקפות האחרונות. כן, אולי קצת מאוחר מדי, אלנוביץ'. כן. מול אמרוביץ' הולך פנימה. יש עבירה של דורון ג'אמצ'י. יש רק לעבירה לדורון ג'אמצ'י. 50 שניות לסיום המשחק. מכבי בלי צ'ורצ'יץ' היום. ובואו נראה מה יקרה בהמשך. פצ'ינוביץ' שמחטיא את הראשונה שלו. זה לא האיש שהקרואטים היו רוצים לראות על הקו במצב הזה. ומעלה את הציבון על יתרון של נקודה אחת, באחת משתיים, 74-73. בין עוד אחריות עכשיו על קטש בניהול ההתקפה הזאת, צ'יימברס מקבל. מי ייקח אחריות? בואו נראה. לקח לו את הכדור, פשוט לקח לו את הכדור לטוב צ'יימברס. 32 שניות, צריך אולי לבצע עבירה. עבירה, אין ברירה, אחרת אין סיכוי. עבירה ומהר. מהר. אלנוביץ'. ג'אמצ'י ניסה ולא הצליח. כן. הנה, מי שמבצע אותה הוא קטש. יש סיכוי? כן. זה אומר שלמכבי, אם לקבל את הכדור, עשוי להספיק סל של שתיים כדי להשוות. העייפות האדירה של צ'יימברס, אתה רואה את זה? אין לו צ'ורצ'יץ' לידו שיעזור לו. עשרים שניות, שתיים לציבונה, כדור של מכבי תל אביב עם עודד קטש. מי ייקח את האחריות? קטש הולך לפנימה. אין הרבה זמן. קטש קולע, פסק זמן, מבקש המאמן הקרואטי ומקבל אותו. יש להם, הקבוצה הזאת כבר עשתה למכבי סל של השניות האחרונות. 3, 5, 4. כדור של מכבי תל אביב, הערכה. אם זה סל, יש! זה ניצחון של מכבי! 3 נקודות! דורון ג'אמצ'י! סל מדהים! חצי מגרש! סל 3! 78-75! הקהל על הרגליים! איזה סל של דורון ג'אמצ'י, איזה סל! סל כזה לא ראינו. לא יאומן, הוא זרק את זה 2 מיליות לפני הזמזם, ובום, בכדור הזה הולך פנימה. ג'אמצ'י בסל 3 משגע, פשוט משגע. אין מילים אחרות, מנצח כאן את המשחק הזה 78-75. השחקנים הקרואטים המומים, קודם כל פעולת ההגנה של מכבי הצליחה. פעולת ההגנה הצליחה, וזה מה שעשה את המצב. הנה עכשיו, תראו, הכניסה הזאת של מספר 5 של מול אמרוביץ', ועכשיו מגיע מבצע השנה של דורון ג'אמצ'י. קבלו אותו, תראו מאיפה. 3/4 מגרש. 3/4 מגרש, מקו 3 של מכבי, בומבה! איזה סל! איזה סל, איזה סיפור! איזה סל, איזה סיפור, איזה ניצחון! מכבי תל אביב בלי צ'ורצ'יץ', מכבי תל אביב בלי גודס, מכבי תל אביב בלי קנק, עם צ'מפך ביום הרבה יותר טוב, ועם ג'אמצ'י בסל. שהוא חגיגה לכל מי שאוהב כדורסל. איזה כיף לראות סיום כזה של משחק, איזה כיף לראות סיום כזה של משחק שהקבוצה שלך מנצחת. דורון ג'אמצ'י, שיגעון, תירוק, אין מילה אחרת. סיום. כן, משה גרטר שם מנסה להתארגן. רגע, דורון, אני חייב לשמוע ממך על אמונה, על טירוף, איך אתה מגדיר לי את הסל האחרון הזה?
תראה, אני מגדיר את הסל האחרון בזה שלפי דעתי היה מגיע לנו לנצח. ואני מאוד שמח כי הקהל הזה דחף אותנו כל המשחק וכולם שיחקו טוב, היה משחק קשה. יכולנו להגיע להערכה, הצלחנו לחטוף את הכדור. תום נכנס טוב היום למשחק. חיפינו טוב מאוד על החיסרון של ג'ורה. והסל הזה אחד מכאלה שאני מקווה שיהיו עוד הרבה. אוקיי, וכעת אני אשאל את תום צ'ק.